זו קריאה אחרונה לכל מי שמרגיש שהתסכול וחוסר האונים אינם מאפשרים עוד לעמוד מן הצד ולא לעשות דבר למען המולדת. עמים טובים ופחות טובים הגיעו לצומת שאנחנו נמצאים בו, צומת של פעם בחיים עבור כל אחד מאיתנו ועבור כל החברה הישראלית. ההחלטה שקיבלו חרצה את גורלם של אותם עמים לחיים או למוות. זו טעות לחשוב שבידינו לשנות את פניה של מדינת ישראל באמצעות בחירות לכאורה דמוקרטיות. הדבר נכון במדינה מתוקנת בה רוב האזרחים מודעים לזכויות והחובות שלהם, והבחירה שלהם במפלגה היא בחירה אחראית שקדמה למחשבה ושיקול דעת. אולם בעת שרוב העם הזה נוהה אחרי עגל הזהב ועטיפה של בומבוניירה שמתחזה לדגל, ומקבל את הוראות הרב או נביאי שקר, האזרח הופך למאמין ואין לו זכות לחלוק עליהם. במצב כזה אין ערך לבחירות, אין אפילו לא גנבת דעת. בעת שמפלגה קטנה יחסית שמייצגת חלק זניח בעם הזה, מצליחה להפחיד את הרוב באמצעות איומי סרק במלחמות, או במלחמות סרק שמוזמנות חודשיים לפני הבחירות, כדי לסמא את עיני הציבור ולהפחידו עד מוות, יום הבחירות מאבד את ערכו והדמוקרטיה היא מן הפה לחוץ, אולם חסרת משמעות מעשית לגמרי. בעת כזאת צריך להשתמש במעט הכלים שהדמוקרטיה הישראלית הגובעת הותירה בידי הציבור. באמצעותם אפשר עדיין להשפיע. המרחב הציבורי מחכה לנו, הוא ממתין שנשמיע את קולנו, את קול השפיות, את קולם של האנשים החושבים, האנשים שעושים ולא סומכים על מתווכי ישויות עלומות שיעשו את העבודה בשבילם. מחאת הזעקה, זעקה של מיליוני קולות מתוך הבתים שלנו, מתוך המבצרים הפרטיים שלנו, בשעה קבועה בכל יום, תמוטט את המשטר הפשיסטי של נתניהו. מחאת זעקת המיליון יכולה לעשות זאת. איש לא יכול לעמוד נגד זעקה בעת ובעונה אחת של מיליון. החצוצרות של יהושע הפילו את חומות יריחו, הזעקות שלנו יפילו את חומות הכנסת, שהתבצרו בו בורים ועמי ארצות שרוצים להקריב את חיינו בשביל סלעים קדושים ועפר, שמיועדים להפריח את הנוף ולא לספוג את דם בנינו ואת הדם של קורבנותינו. מחאה בדיוק כזאת הפילה את משטרו המרושע והרצחני של רודן, את משטרו של מילושביץ' בסרביה. היא הצליחה שם והיא תצליח גם אצלנו.